שלום כבוד הרב היקר. ערב טוב ובורך. איזה כיף לפגוש אותך. ספר נהדר, ספר נפלא. ממש מעט מחזיק הרבה מאוד. ואני בחרתי לדבר על אגואיזם, מילה מאוד טעונה. בחרתי שני קטעים בספר שנוגעים בנושא הזה של אגואיזם. אחד, אגואיזם רוחני, והשני, אגואיזם רגיל או כללי. אז אני אתחיל מהקטע בעמוד 50, קטע קצר שנקרא עבודת השם לשמה. ואני אקריא אותו, יש בימינו טרנד חדש, רצון ללמוד תורה ולעבוד את השם, כי זה עושה לי טוב, זה עוזר לי לממש את עצמי. במקום לקחת סמים, אנשים לוקחים קצת רבי נחמן בצורתו העממית. השאלה היא, מה מטרת העבודה הזו? האם זה אגואיזם רוחני, או שזה גילוי שכינה? אם זה גילוי שכינה, זה צריך להיות לא למעני, אלא למען השם. זה הקטע. אז אני קצת ככה פרקתי את הקטע לשאלות. ואני מתחילה עם האמירה הראשונה, שיש בימינו טרנד חדש, רצון ללמוד תורה ולעבוד את השם, כי זה עושה לי טוב, זה עוזר לי לממש את עצמי. צריך להגיד, להוסיף לזה קצת רומנטיקה. זאת אומרת, זה, העיקר זה עבודת השם. אחי, זה עושה לי טוב. עבודת השם. טוב, השאלה שלי היא כזאת. אם זה טרנד חדש, הרב, אז האם זה אומר שזו תופעה שאף פעם לא הייתה קודם? שמעולם יהודים לא למדו תורה ועבדו את השם כי זה עשה להם טוב וזה עזר להם לממש את עצמם? זאת השאלה? כן. תראי, זה ודאי לא חדש בזמן הגלות. בזמן הגלות יהודי חונך והתחנך לזה שהוא צריך לדאוג לעצמו. אחרי שהופיעה הציונות ויש רוח לאומית, התמסרות, התמסרות לכלל וכדומה, אז החידוש הוא שבתוך עידן הגאולה יש התפרצות של הפרטיות בדלת האחורית. כלומר, זה חדש בעידן הגאולה. הלאה, במקום לקחת סמים, אנשים לוקחים קצת רבי נחמן בצורתו העממית. כן. אז קודם כל, אני מניחה שטוב יותר לצרוך את הנחמה של רבי נחמן מאשר את הנחמה של הסמים. זה גם זול יותר וגם חוקי. אבל השאלה שלי היא... את מתעלמת מזה שהתווכחנו על הקנאביס פעם. השאלה שלי היא, קצת בכיוון אחר, השאלה שלי, מה כל כך נורא בעבודת השם העממית, כזאת שנותנת משמעות לחיים ומחברת את האדם לבוראו ולעם ישראל, והעממיות נמצאת בכל תחום והיא חלק מעולמו של הקדוש ברוך הוא. אז מה הנורא בעממיות? אין רע בזה שאדם דואג לעצמו. ורק דבר אחד, שלא יעשה מזה, שלא יציג את זה כאידיאליזם, זה הכל. כלומר, היום ההתפרצות של הפרטיות הרבה פעמים היא סוג של נסיגה גם מן הציונות. ועל זה אני מטריע, זה הכל, זה לא... לא, כן, כן. רק אל תספר שהרגש, הרצון של המימוש העצמי שלך, זה סוג של אידיאליזם למען הכלל וכדומה, זה לא. כלומר, יש גרסה לכל דבר, יש גרסה דתית, יש גרסה חילונית לכל דבר. כמו שמניטו היה אומר, הציבור בישראל מחולק לשניים, חילונים ודתיים. החילונים נמשכים אחרי התרבות המערבית. והדתיים אחרי הדת המערבית. טוב, והשאלה האחרונה לקטע הזה, שוב אני מצטטת, השאלה היא מה מטרת העבודה, האם זה אגואיזם רוחני או שזה גילוי שכינה. אם זה גילוי שכינה זה צריך להיות לא למעני אלא למען השם. והתהייה שלי הרב זה עד כמה זה שחור לבן, או-או. כאילו או-או למעני או למען השם אצל רובנו. ועוד דבר, זה איך אפשר להסביר שהאגואיזם הרוחני של אותו ברסלבר בסיפור הזה, כן? בכל זאת משפר את מצבו. אז אולי יש מקום להניח שבשמיים דווקא סבלנים כלפיו, שלא מצפים ממנו שיזנק מתאומות הייאוש או הריק של הקיום, הישר על עבודת השם למען השם.
יפה מאוד, אבל כלומר ככה, יש שאלה של הרשע בהגדה של פסח. הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם? אתם דואגים רק לעצמכם. לכם ולא לא. כן? כך גם טן ליבוביץ'. כן? כלומר שאי אפשר לראות ברצון לדאוג לעצמו עבודת השם. ככה הוא טען. אבל התשובה היא, בעבור זה עשה השם לי, בצאתי ממצרים, לי ולא לו. כלומר, הקדוש ברוך הוא רצה שעבודתי אותו תהיה על ידי עבודת עצמי. ואת זה כל אחד מאיתנו חווה בליל שבת, כשהוא אוכל מאכלים טעימים לכבוד השבת. והדבר הזה מורה על כך שיש אפשרות בהחלט לעשות עבודת עצמי למען השם. השאלה היא, מה הנקודה הפנימית, הציר, זאת אומרת, הלוז של הנטייה הזאת? זה הכל. אחרון חביב, עמוד 127. קטע קצר, נטייה לאגואיזם באחרית הימים, פה למטה 127. כן, בכל פעם שמגיעה תקופה של אחרית הימים, כלומר, סיום גלות או השלמת מהלך היסטורי כולל, יש נטייה לאגואיזם. האגואיזם הזה עומד למבחן אם הוא קשר, אם לאו. כיוון שהגענו למנוחה ולמחלה, כבר איני זקוק לך, אז בוא נבדוק אם בכל זאת אם הוא מסוגל לאהוב אותך, ואז זו אהבת תורה. אז פה השאלות שלי יותר פשוטות. קודם כל, מה זה אגואיזם קשר? אגואיזם כשר, הכוונה שאני אגואיסט לא בגלל, לא מתוך אגואיזם, אלא מתוך הכרה בערך של האני שלי. כן, יש ביטוי כזה, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. כלומר, עד שלא נוצרתי, עבר הרבה מאוד זמן, אומר הרב קוק, ולא נוצרתי. סימן שלא היו צריכים אותי. אז אם עכשיו נוצרתי, זה סימן שצריכים אותי, ושיש איזשהו ייעוד שרק אני יכול לקיימו במציאות. ומצד הערכת הייעוד שלי, מתוך זה אני דואג לעצמי. אז זה סוג של אגואיזם. זה אגואיזם קשה. קשה, אוקיי. ועוד ציטוט, כיוון שהגענו למנוחה ולנחלה, כבר איני זקוק לך, אז בוא נבדוק אם כל אני מסוגל לאהוב אותך, ואז זו אהבת תורה. והשאלה שלי, האם אנחנו באמת יכולים לאהוב זה את זה, כשמוציאים את הפרמטר של ההזדקקות זה לזה. כי הרי ביסודה האהבה היא נתינה. ומה זה בכלל אהבת תורה? התשובה היא כן, אפשר. אבל מה זאת אומרת ההזדקקות אחד לשני? אני יכול להתייחס אל עצמי גם כן כאל זולת. יש לי הרבה זולתים בחיים שלי. הזולת האחד זה חברי. הזולת השני זה הקדוש ברוך הוא. ועוד זולת שלישי, אני. וברגע שאני מסוגל להפשטה הזאת, אז אני יכול להכיר את עצמי כבעל ערך ולקיים דיאלוג פורה ביני לבין עצמי. ואז ממילא, אני כבר לא זקוק לשני באופן חיוני. ואז מתוך כך, מתוך האהבה שאני אוהב את עצמי, אני יכול גם ללמוד לאהוב את זולתי. לא בגלל היתרון, בגלל התועלת שאני מפיק ממנו, או אפילו הצורך הקיומי בידידות איתו, אלא בגלל שאני אוהב אותו. זו אהבת תאורה. זה אפשרי, בהחלט. אני מאמין בזה. אוקיי. כן. טוב. יש כאלה שלא מאמינים. אבל לי יש אהבה, היא תנצח. טוב, תודה רבה. תודה רבה לך, שלמה. תעלו גלח.